ואנחנו בערוץ טוב, שלושה שבועות לפני הגשת הרשימות, עם חבר כנסת אבי מעוז, מפלגת נועם. שלום לך. שלום וברכה. לא מגיע לנו, שלושה שבועות לפני, למה אנחנו תמיד צריכים להגיע לרגע האחרון? מה אתה אומר? לא מגיע לנו? קצת שקט. מגיע, שקט יהיה ביום הגשת הרשימות, שלושה שבועות ועוד יום אחד, יום חמישי ועוד שלושה שבועות. זה דרכו של עולם, אתה יודע, כשיש זמן כדי לשאת ולתת, אז נוסעים ונותנים. כן. שעון בני עקיבא. ומנסים למקסם את כל האפשרויות, מנסים למקסם גם את אי עיבוד הקולות של המחנה היהודי-לאומי, וגם מנסים למקסם את החיבורים. אנחנו בעד חיבורים, אנחנו בעד ייחודים, אנחנו רוצים באמת בסופו של דבר כמה שיותר חיבורים, אבל חיבורים שיבואו באופן טבעי, לא חיבורים מלאכותיים. ובסופו של דבר... מה זה אומר לא מלאכותיים? לא, אתה יודע... אתה לא אוהב את הסיפור של שיקלי עכשיו בתוך המטריצה, נגיד? לא, אני לא מתייחס למה שקורה כרגע, כי מה שקורה כרגע זה עדיין מסעים מתנים, זה כל מיני אופציות עולות, יורדות. אני לא מתייחס לזה כרגע. היה ברור לכולם, ואני אמרתי את זה מלכתחילה, אני מכבד, כיבדתי את בקשתו של ידידי, חבר כנסת בצלאל סמוטריץ', שנמתין עד קיום הבחירות המקדימות אצלהם במפלגת הציונות הדתית. אני שמח, מברך אותם על קיום הבחירות אתמול. ומאתמול בעצם אנחנו נכנסים לישורת האחרונה של שלושה שבועות של מסעים ומתנים, ניסיון לראות, באמת ניסיון אמיתי. א', אנחנו במגרש הפוליטי. במגרש הפוליטי כל אחד רוצה למקסם את הכוח של המפלגה שלו. לגיטימי, טוב, על הכיפק. מעבר לזה, אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מגישים את הרשימות, כך שהמחנה היהודי-לאומי, מחנה הימין, תקרא לו איך שאתה רוצה, בראשות בנימין נתניהו, ממקסם את כוחו, וגם ממקסם את האפשרויות לא לאבד אף קול. ברור. אתה יודע, נראה לי שמפלגת נועם סובלת, כאילו, מה זה סובלת? מצד אחד נהנית מהמון המון... פרגון בימין, אתה יודע, גלי בת חורין אפילו מאוד אוהבת פרגן לכם. כל מיני אנשים אומרים, כן, אחלה, מפלגת נועם, חשוב, חשוב, חשוב. אבל אלקטורלית זה לא בא לידי ביטוי. אתה יודע לפצח למה? למה? כן, אני יודע לפצח למה. אתה מבין את הפער? ברור שיש פער, אבל הפער הזה קיים כל עוד מפלגת נועם לא תתמודד עצמאית אף פעם. למה היא לא תתמודד עצמאית? לא. כל עוד מפלגת נועם לא תתמודד עצמאית, הפער הזה יהיה קיים. מה אתה אומר? ברגע... אתה אומר שאם תתמודדו עצמאית, אז פה, סוף סוף יראו את הכוח שלכם? ברגע שמפלגת נועם, מסיבה כלשהי, תתמודד עצמאית, אני מניח שהפער הזה יתחיל להצטמצם. כי יגלו שאתם משווים יותר. כלומר, לא יודע מה יגלו. אתה יודע, כשאדם ניגש לקלפי, יש לו המון מחשבות בראש. הוא מצד אחד רוצה לא לאבד את הקול שלו, הוא לא רוצה להצביע בחינם, אנחנו מתמודדים עם הדבר הזה. מצד שני הוא רוצה באמת להצביע למישהו מזדהה, ממפלגה שהוא מזדהה איתה הכי הרבה. ואז מהבחינה הזאת שמפלגה שהוא מזדהה איתה הכי הרבה, אני אתן לך דוגמה למשל. אני חושב ומעריך שאם היה הצבעה, כמו שהיה פעם במדינת ישראל. עם אחוז חסימה... לא, ההצבעה נפרדת לראש ממשלה וההצבעה למפלגות, הייתם מקבלים מחכה גדולה יותר. היינו נכנסים בגדול. תשמע, זה ספקולציה. ברור, אתה שואל אותי על ספקולציה. ברור. לא, אני אומר, הסקרים, אתה יודע, אומנם אנחנו לא... עזוב את הסקרים, הסקרים זה גם ספקולציות. כן, לא, הסקרים זאת לא ספקולציה לגמרי, זה נכון שהם לא 100%. זה ברור. אבל אתה יודע, אני אומר, למה אנחנו, אתה יודע, בסוף אתם לא תעזו לרוץ לבד, ובצדק. זה דבר לא אחראי, וזה לא רלוונטי. עכשיו, תבין, אתם עוד פעם נמצאים, אני אומר, זה כאילו אומר, אין זכות קיום, למה לרוץ, למה להיות לבד, למה מלכתחילה יש עוד מפלגה כזאת, אתם נהדרים, אתם עושים עבודה טובה. אני לא מתאפק מלשאול אתכם, זה כל פעם שאנחנו נפגשים, אני לא מתאפק מלשאול את זה, למה? למה צריך עוד מפלגה? למה? אתה יודע למה? כי אף אחד אחר לא היה עושה את העבודה. אתה עושה את העבודה בתוך מפלגה גדולה? את העבודה הזאת, לא, בתוך מפלגה. תביא איתך עוד חבר. את השנייה, תן לי רגע. אתה שואל, מקשיב. בטח. ואני מכבד על השאלה הזאת
שהיא חוזרת על עצמה מדי רעיון, כן. וזה בסדר גמור, מותר לשאול את השאלה, ולי מותר לענות. בטח. אז אני מבקש את הזמן לענות בנחת. תראה, הנקודה העיקרית שנועם הביאה לחיים הפוליטיים, זה שני דברים. אחד, לא צריך להיות קומבינטור בשביל להיות פוליטיקאי. אדם, אני מרשה לעצמי להעיד על עצמי, אני חורג מנהגי, אני לא אוהב לדבר על עצמי. אבל אחרי שאני פוליטיקאי כבר שנה וחצי, אני נאלץ לדבר על עצמי. אני לא מביא קומבינות איתי, אני לא מביא איתי את המניפולציות הפוליטיות, אני מביא את דברי האמת שאני אומר. באופוזיציה הייתה לי הזדמנות להגיד הרבה, הרבה דברים, ואמרתי אותם. לא לחינם, אתה יודע, אני לא יודע אם אתה יודע או לא, אני הייתי סיען הכנסת מבחינת נאומים. נסעתי הכי הרבה נאומים בכנסת. היה לי הזדמנות להגיד את דברי האמת שלי בנועם. זה דבר אחד שאני מביא, דבר ייחודי. ואז תשאל בצדק, אז בסדר, תעשה את אותו דבר במפלגה קיימת. הדבר השני שאני מביא, וזה אי אפשר לעשות מפלגה קיימת, אלא צריך מפלגה עצמאית. את המלחמה הבלתי מתפשרת בפוסט מודרנה, באג'נדות הנוראיות שעושות לנו את כל המערכות הציבוריות, ובראש ובראשונה שני משרדים, משרד החינוך ומשרד המשפטים. במשרד החינוך מרעילים את ילדי ישראל מגיל הגן, וזה נכנס גם לחינוך הממלכתי דתי. את המלחמה הבלתי מתפשרת, אז אני אסביר לך, את המלחמה, אני אסביר לך, את המלחמה הבלתי מתפשרת הזאת, המלחמה הבלתי מתפשרת הזאת, למרות שאני סופג כיתונות של בוז, למרות שאני סופג כיתונות של כללות, וכיתונות של כינויים לא נעימים, וצועקים נגדי במליאה, אני עושה את זה בגלל שאני עצמאי, ועל המלחמה הזאת אני יצאתי. עכשיו כשאתה במפלגה גדולה, זה לא מתאים תמיד לנהל את המלחמות האלה, יש עוד מלחמות שאנחנו מנהלים, וזה נכון, בסדר. כל אחד מביא את האיכות שלו. לא, אבל בסופו של דבר יש לך... בסופו של דבר יש לך משמעת מפלגתית, בסופו של דבר... יש נושאים שאפשר להחליט מהתחלה, אין משמעת מפלגתית. יש נושאים שבנושאים האלה כבר נאמר לי, ואני אומר את זה גם פה, כשבאו אליי כל מיני גופים... שמה, אמרו לך שאתה לא מוכן... לא, הם לא יכולים להגיד לי, כי אני מפלגה עצמאית. כשבאו אליי כל מיני גופים, וביקשו ממני, תעביר את הצעת החוק הזאת, תעלה את ההצעה לסדר הזאת, אז אמרתי, למה אתם לא הולכים ל... למה תמיד אתם נותנים לי לטפל בעניינים מאוד מוגדרים, של הפוסט מודרנה, ושינוי המגדר, ומערכת החינוך, והשינוי הזהות המינית... מה, אמרו לך שאף אחד לא יעשה את זה במקומך? לא, אמרו לי, הלכנו עם חברי כנסת, אמרו, את זה אנחנו משאירים לאבי. למי? לאבי. לאבי, כן. כן. נו, מצוין, אבל תעשה את זה בתוך מפלגה. לא, בתוך מפלגה, אתה נמצא שם. לא לדחול את זה, זהו, כבר הבטחנו שלא נשגע. אבל זה כבר היסטוריה, ואנחנו מפלגה עצמאית. עם מי תתחברו, ובוא נשאל, אתה, אני לא יודע כמה זה נכון, אומרים שאתם דורשים שני מקומות בעשירייה הראשונה, אתה מבין שזה דבר שלא הגיוני. אתם, בסוף, אתה יודע, בסוף, יש משמעות לערך האלקטורלי שלכם שהוא לא גבוה. יוסף, אני את המסע ומתן לא אנהל איתך. בטח שלא, אני רק שואל. לא קיבלת גושפנקה לנהל מסע ומתן איתי, ואני לא קיבלתי גושפנקה לנהל איתך את המסע ומתן. אנחנו את המסע ומתן מנהלים בחדרים הסגורים, אנחנו טובים את התביעות שלנו, יש לנו כל מיני רעיונות. תאמין לי, אמרתי לך, שני פרמטרים מדריכים אותנו. אני גם מתייחס בסופו של תשובה, בסופה של התשובה, אני גם מתייחס להנחת יסוד שאתה הנחת. שני דברים מדריכים את מנוחתנו. אחד, להעצים את כוחה של נועם, ולהעצים את כוחה של נועם על ידי חיבור. ואני חושב שמה שהלכנו בהתמודדות הקודמת לכנסת הקודמת, לכנסת הנוכחית היוצאת, הלכנו ביחד, מפלגת הציונות הדתית, מפלגת עוצמה יהודית ומפלגת נועם, אני חושב שזה היה חיבור טוב. גם בכנסת הוא הוכיח את עצמו, אני חושב שצריך להמשיך את החיבור הזה. זה אחד. שניים, לנסות להביא בינינו, ביני ובינך, כולנו רוצים שתקום ממשלה יהודית לאומית, יש שני מנדטים של הימין שמסתובבים עדיין באזורים של איילת שקד, של מתן כהנא. ואיך מביאים אותם? אתם תביאו אותם? איך מביאים אותם? אנחנו נביא אותם. וואלה, נו. כן.
אז לכן אני אומר... מה זאת אומרת? איך אתה מבין אותה? לכן אני אומר, לכן אני אמרתי לך את המסע ומתן ואת פרטי המסע ומתן. לא, אני אומר, נועם, נועם הוא לא מצביע הילד שקד. בסדר, נכון. מצביע, נועם לא מצביע הילד שקד, נכון? אני מסכים איתך. אבל אני... אני אמרתי לך, אני לא מנהל את המסע ומתן כרגע. המסע ומתן מתנהל בחדרים. אני את המסע ומתן ואת מה שאני יודע להביא. א', אתה יודע, היום זה אופנתי להוציא פה איזה דף עם חתימות. אנחנו, חבל שלא הבאת לנו, זה... זה אופנתי להיום בבוקר, אז זה כבר לא אופנתי להיום אחר הצהריים. אז עזוב כל אחד באופנות שלה, שלו. תגיד לי, הסיפור עם בועז גולן הוא אמיתי? יש לכם איזה דיבור עם בועז גולן? אבל בסופו של דבר, בסופו של דבר, הנחת היסוד שאנחנו לא נעז ללכת לבד, זה הנחת יסוד שאני חושב שהיא לא בדיוק מדויקת. אוקיי. אנחנו, התעוזה, נעז, לא נעז, כל אחד לפי המתבונן. כל אחד לפי המתבונן, תסתכל לי טוב בעיניים. אוקיי. אנחנו נעשה את מה שאנחנו חושבים שאחראי לעשות לטובת מדינת ישראל ולטובת העניין הזה של הלחימה בלתי מתפשרת בפוסט מודרנה, זה רק אנחנו. ואם אנחנו לא נמצא את מקומנו בייחודים, בחיבורים, בריצה משותפת, הכל אנחנו מכינים, הכל אנחנו מכינים, גם האופציה הזאת על השולחן. לא, אתה אומר את זה עכשיו באמת. לא, אני לא אומר את זה באמת, ואני לא צריך להתייחס לזה כרגע, אבל אני אומר לך, קח בחשבון, שכולם ייקחו בחשבון. אני אמרתי את זה למי שצריך להגיד את זה. דיר בלק, אתם לא מכניסים אותנו. אני אמרתי את זה למי שצריך להגיד את זה, זה בשפה שלך, זה שפת השוק. אני לא מדבר שפת השוק. אני מדבר, אמרתי לך, אני מדבר בשפה המאוד ברורה. למדינת ישראל יש לנו אחריות על ילדי ישראל. ברור, יש לנו אחריות, יש לנו אחריות על מערכת החינוך. ואני, אם אנחנו לא נהיה שמה, אף אחד אחר לא יעשה את המלאכה הזאת. לא, זה בסדר גמור. אני אומר, דווקא מתוך האחריות הזאת, להגיד שאתה מבין שלרוץ לבד וחלילה לאבד קולות, זה מעשה שיכול לחבל בדיוק במטרה שאתה מדבר עליה. לאבד קולות למה? אם חלילה אתם לא תעברו את אחוז החסימה, מה שנראה כרגע ריאלי. ואז מה יקרה? ואז קולות חשובים הולכים לפח. מאיפה הבאת את השני מנדטים שאצל איילת שקד? אז פעם, אתה חושב שהאנשים האלה יגיעו אליך? לא, אז אני לא מנהל איתך עכשיו, אני לא מנהל איתך עכשיו את המסע ומתן, אני רק זרקתי לך שאלה, תחשוב עליה. אני אומר לך במפורש, אני אומר לך במפורש, אותנו מטרידה את מנוחתנו, העניין הזה, שאם נועם ייפסק המסע שלה, הוא ייפסק לתמיד. כשהוא ייפסק לתמיד, אם אנחנו לא ניכנס עכשיו לכנסת, הוא ייפסק לתמיד, במדינת ישראל לא יהיה מי שילחם בתוך הפוליטיקה. על זה אנחנו בוכים. בתוך הפוליטיקה. אתה מבין שעל זה אנחנו... אתה מבין שהסיעת הציונות הדתית ברשימה שהיא בחרה אתמול. כן, ברור. הכל נמצא ברשימה שם. חוץ מהמלחמה בפוסט מודרנה. בסדר. נכון? תגיד, בועז גולן, אתם במסע ומתן איתו, אני... לתת לך את אותה תגובה שנתתי לתקשורת ששאלו אותי. תן מה שאתה יכול. אנחנו לא מאשרים ולא מכחישים, וכשיהיה לנו מה להודיע לציבור, אנחנו נודיע לציבור. הבנתי. תודה רבה, בעזרת השם, שנראה אתכם בפנים. חשוב לכל ישראל, זה בזה אין שום שאלה וספק. תודה רבה לכם. תודה רבה. כל טוב. חבר הכנסת טובים בועז.